אוקיי, תודה. זה היה מפקד המחוז. עוד אין כלום. יש ישיבה עם השרה להגנת הסביבה. התכוונתי להראות לה את הלכידה של גודמן ואת התקדמות החקירה. מה נראה לה עכשיו, את הוידאו של גודמן בורח? אני מצטער, אבל... בדקתם כבר את מצלמת הגיבוי? מצלמת גיבוי? המצלמה החדשה ששמנו השבוע. אני לא ידעתי בכלל ש... לא חשוב, עזוב. אני כבר אעשה את זה. בינתיים תגדילו את רדיוס חסימת הכבישים. ותעלו כבר מסוק לאוויר. אוקיי. מדובר באיש הכי מבוקש במדינה כרגע. יש. ברוך הבא לבית משפחת פישר. נחמד. אז אני אגור בבית שלכם, ואתם תגורו בבית הנופש שלי. כן, רק שאצלנו אין את השמפוינים הקטנים האלה. טוב, הנה כל מה שאתה צריך לדעת על הבית. לדגים יש מתקן אוכל אוטומטי, לציצים יש השקיה, אתה צריך ללכת יחף או עם גרביים שהשכנים לא ישמעו צעדים בדירה, ולהוריד את המים בשירותים רק במהלך היום. אנחנו לא רוצים שידעו שיש פה מישהו. והכי חשוב, שרת השיניים בתאי מסטיק שלי. בסדר? אז לא נגמור אותה. אני אשתדל. ואני ממליצה לך להיכנס להתקלח עכשיו, אחרת תצטרך לחכות למחר בבוקר. יש לך דקה וחצי מתחת לזרם, וזה לא כולל להסתמן. הזמן שלך מתחיל, אך... עכשיו. זה מוזר להיות פה. מרגיש כמו חיים אחרים שאני כבר לא זוכרת בכלל. שאריק יבין שעלינו עליו, אה? הכל טופל, אריק. מצאת משהו במצלמה? לא, היא הייתה מכוונת לחלק אחר של התא. תעדכן אותי כל חצי שעה. אין בעיה. היי, אני חייב לפגוש אותך. אוקיי, אוקיי, אני מגיעה.